את הביקור הראשוני וההיסטורי הזה בחר לעשות נשיא הודו פרנב מוכרג'י בישראל דווקא היום, דווקא בעיצומו של גל הטרור הנוכחי. The Jewish people have been and will always be an integral part of India's composite society. I was pleasantly surprised to learn that Mahatma Gandhi is the only world leader whose photograph had been kept by former Prime Minister David Ben-Gurion in his desert house. ברוך בואך לישראל ולירושלים. הביקור שלך הוא ביקור היסטורי. בפעם הראשונה מגיע נשיא הודו לישראל. נשיא הדמוקרטיה הגדולה בעולם מגיע לדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. בעשורים האחרונים ישראל והודו מקיימות קשרים כלכליים ענפים וגם צבאיים, כשדבריו החמים של מוכרג'י היום במליאת הכנסת לא היו מפתיעים. בעיצומו של מבצע צוק איתן, בעוד שמדינות העולם העבירו ביקורת חריפה על התנהלותה של ישראל, הודו דווקא התייצבה לימיננו. שתי המדינות שלנו מותקפות על ידי גורמי טרור קיצוניים שהחירות שלנו מאיימת עליהם ועל כל השקפת עולמם. נגע הטרור הוא אתגר שגם מדינתך וגם מדינתנו מתמודדות איתו שנים רבות. אנחנו מתמודדים נגדו בנפרד ולצערי גם ביחד. זוהי חובתנו כהנהגה אחראית לעמוד איתן נוכח טרוריסטים שאינם מאססים ליטול חיים. בנוסף נפעל נגד המסיתים שמפיצים עלילות דם כדי להניע פעולות רצחניות נגדנו. ובעוד ראש הממשלה מדבר על הסתה, מי שהואשמו בימים האחרונים גם ברחוב הערבי, באותו הסעיף בדיוק, לא טרחו אפילו לשמוע את דבריו. אתה מגיע אלינו בעת שהטרור מכה באזרחינו בכל הכלים. ירי, דריסה, דקירה והשלכת אבנים ובקבוקי תבערה. קברנו אתמול והבוקר אזרחים תמימים שנסעו באוטובוס בבירתנו ירושלים וליווינו בדאגה פצועים לבתי החולים. זוהי מתקפת טרור רצחנית, אכזרית ונפשעת. כבוד הנשיא, לא איבדנו את השאיפה והחלום להגיע להסדר עם שכנינו הפלסטינאים, להבטיח להם את מדינתם לצידה של מדינת ישראל ולחיות עמה בביטחון ושלום. צריך לחלום ולא לוותר. אומר לך לסיום, אדוני הנשיא, למה אנחנו זקוקים. לא תזיק לנו קצת ויפסנה, ההירגעות והשקט ההודי המסורתי. נשיא הודו מוכרג'י, בן 80, מכהן כנשיא הודו בשלוש השנים האחרונות. בעבר כיהן כשר החוץ, שר ההגנה, שר המסחר ושר האוצר. ישראל הגיעה לאחר ביקור שערך בירדן וברמאללה. לקראת סיום ביקורו יקבל מוכרג'י תואר דוקטור לשם כבוד באוניברסיטה העברית בירושלים. בסיומו של הביקור הטקסי אך כה משמעותי בעת הזאת, מוכרג'י נפרד לשלום עם מליאת הכנסת, בעוד ראש הממשלה נתניהו מסיים חלק חשוב בהסברה, ואץ לעבר ישיבת קבינט נוספת.